אני צביה שיפר, אני רופאת ילדים, למדתי רפואה באוניברסיטת תל אביב, והתמחיתי ברפואת ילדים בבית חולים אסף הרופא. אני עוסקת ברפואת ילדים 28 שנים, ועוסקת גם בקשר בין תזונה לבריאות, מה שכמעט לא תמצאו רופאים שעוסקים בנושא הזה, נותנים המלצות בנושא של תזונה והקשר בינה לבריאות. יש חסר גדול מאוד בידע בין הרופאים בנושא של תזונה. הגעתי לעיסוק הזה רק בשנים האחרונות, לנושא של הקשר בין תזונה לבריאות, ומה שהעיר אותי זה תחושה קשה שמשהו לא טוב קורה בחברה המערבית, כולל בארץ. אנחנו מטפלים נהדר במחלות, אבל המחלות הולכות ועולות. יש יותר ויותר אנשים שחולים במחלות קשות, ובגיל יותר ויותר צעיר. גם בארץ המחלות הקשות בעלייה מתמדת, ואנחנו משתפרים בטיפול, אבל המניעה ממש נכשלה, רק לנושא של מחלות זיהומיות. אם הרפואה המונעת הייתה טובה, המחלות היו צריכות לרדת, והמצב הוא הפוך, המחלות הקשות הולכות ועולות. ואני אתייחס למחלות העיקריות שהן גורמות התמותה, שהורגות את רוב האנשים בארץ ובחברה המערבית. סיבה ראשונה בארץ, סרטן, כאשר הסיבה השנייה היא מחלות לב, התקפי לב, מחלות לב איסקמיות, סתימת כלי דם ללב. בארץ למקום השלישי טיפסה סוכרת, הסוכרת כאן בעלייה מדהימה, אז זה כבר במקום השלישי. שימו לב, יש סוכרת, זה ארצות הברית, זה הארץ, יש כאן סוכרת יותר מבארצות הברית באחוזים, סוכרת סוג 2 וסוכרת מבוגרים. סיבה רביעית לתמותה, מחלות כלי דם במוח. סיבה חמישית, מחלות כליה. כל המחלות האלה בעלייה דרמטית ומופיעות מגיל יותר ויותר צעיר. למשל סרטן, זה דוח של משרד הבריאות מ-2011, שמסכם, הסיכוי לחלות בסרטן בעשור האחרון עלה באופן משמעותי. הגענו למצב כל כך חמור שאחד מכל 2.5 גברים יחלה בסרטן במהלך חייו. ושימו לב לטיפוס, ב-2003 זה היה 1 ל-3, ב-2011 1 ל-2.5 גברים. גם מצב הנשים לא יותר טוב, 1 ל-3 נשים תחלה בסרטן במהלך חייה, וזאת סיבת התמותה הראשונה בארץ. מנכ"ל משרד הבריאות הודה, ישראל קבעה בטיפול אך לא במניעה. אני אעבור על זה כי יש לי המון חומר ואני רוצה להספיק. זה על שכיחות הסרטן. סוכרת סוג 2 שהיא סיבת התמותה השלישית בארץ, בעלייה מתמדת. העלייה כל כך מהירה שנוטים לדבר על זה במונחים של מגפה. ובמרכז הלאומי לבקרת מחלות בישראל מודים שהראות הסוכרת נמצאת במגמת עלייה עקבית, הולכת ועולה. אנחנו התחלנו לראות סוכרת מבוגרים, אפילו במתבגרים, מה שלא ראינו פעם. מחלות כליה, סיבת התמותה החמישית, בעלייה מתמדת, וב-20 השנים האחרונות ל-1,000 אנשים יש יותר מפי 2 אנשים שנזקקים לדיאליזה. אז משהו לא תקין כאשר כל המחלות הולכות ועולות, גם החמישייה פותחת וגם עוד המון מחלות אחרות, מחלות אוטואימוניות, ומחלות כרוניות. תוחלת החיים הבריאים ירדה ב5 השנים האחרונות ב3 שנים. אנחנו מתחילים לחלות יותר ויותר צעירים. נושא של השמנה, גם דבר שמלווה את החברה שלנו. בארץ בשני העשורים האחרונים יש עלייה של 50% בהשמנת ילדים, והגענו למקום החמישי בעולם בהשמנת ילדים. ישראל במקום החמישי בעולם בהשמנת ילדים. ילדים עם השמנה הופכים לבוגרים עם השמנה, עם הרבה מחלות, בקיצור תוחלת החיים, אבל גם איכות חיים ירודה עם הרבה מחלות. אני אחזור אחורה. עכשיו, כל הדברים האלה היו לי באופן תיאורטי, הרגשתי שמשהו לא תקין קורה. ראיתי את זה גם בקליניקה שלי. למשל, כשהתחלתי לעבוד בקליניקה לפני 20 שנה, לא היה לי אף ילד חולי סרטן. ברגע זה יש לי 5 ילדים חולי סרטן. לא היו לי ילדים עם כולסטרול גבוה בדם. יש לי המון ילדים עם כולסטרול גבוה בדם כבר בילדות. יש לי ילדים עם סוכרת, יש לי המון ילדים במרפאה עם סוכרת, וראיתי שמשהו לא טוב קורה. אבל עדיין לא עשיתי משהו בנושא ולא ירדתי לחקר העניין, עד שגם אני נכנסתי לסטטיסטיקה. ולפני כ10 שנים גיליתי שיש לי יתר לחץ דם. לקחתי תרופה אחת,
לקחתי תרופה שנייה, ולא הייתי מאוזנת. אחרי זמן לא רב, גיליתי שיש לי סוכרת, ועשיתי תזונה, זאת אומרת דיאטה כמו שהרופאים אומרים, פחות סוכרים, ארוחות יותר קטנות, שום דבר לא שינה, לא הייתי מאוזנת, לקחתי טיפול תרופתי, לא הייתי מאוזנת. ואז הגיע השיא, התחילו לי כאבים בחזה במאמץ, ועשיתי ארגומטריה, שלא הייתה תקינה. הגעתי לקרדיולוג ביום למחרת, והיה לי כבר תור לצנתור. ובשלב הזה החלטתי שאני עושה צעד אחורה, ומתחילה לחרוש את הספרות הרפואית, לחפש תרופה שפותחת כלי דם ללב. וחיפשתי ולא מצאתי שום תרופה שפותחת כלי דם ללב. עד שהגעתי למאמר שהכותרת שלו הייתה, האם שינוי באורחות חיים יכול לפתוח כלי דם חסומים ללב? וחשבתי שהתשובה היא בטוח לא, ונכנסתי למאמר שהיה בכתב עת מאוד רציני בשם Lancet, וראיתי מחקר עשוי למופת שהראה ששינוי תזונה פותח כלי דם ללב. ואז הבנתי שלתזונה יש המון כוח, והתחלתי לקרוא יותר ויותר מחקרים על תזונה. והבעיה היא שכדי באמת להעריך מה נכון ומה לא נכון, צריך ממש להיכנס לעומק המחקרים, לראות איך הם בנויים, איך עשו אותם, כי הרבה מאוד מחקרים בתזונה עשויים מאוד לא טוב. והרבה מאוד מחקרים בתזונה הם מוטים, ממומנים על ידי כל מיני גורמים. אתה רואה בפנים שהכל עשוי בצורה לא תקינה, אז צריך ממש להיכנס לעומק המחקרים, וישבתי וחרשתי מחקרים, ובדקתי איזה מחקר טוב ואיזה מחקר לא טוב, ובדקתי את כל סוגי התזונה שהוצאו מול התזונה המערבית שלנו, שכל כך מעלה מחלות. הגעתי אפילו לתזונת האדם הקדמון, שדרך אגב היא תזונה מאוד בעייתית. בחצי שנה הראשונה יורדים במשקל, אבל אחר כך יש כל כך הרבה בעיות בריאות, שזו ממש תזונה מסכנת חיים, והיו גם מקרים שזה אכן נגמר כך. הייתה איזו נערה בגיל ההתבגרות, שנפטרה מתזונה פלאוליטית קוראים לה, שזה תזונת האדם הקדמון. מה? טרנד חזק מאוד. טרנד גרוע. ובדקתי את כל סוגי התזונה, אנשים שאוכלים תזונה מהצומח, צמחונים, טבעונים, גם בתוך זה יש המון קבוצות. ממש בדקתי, נכנסתי לעומק, קראתי את כל המחקרים על סוגי התזונה השונים, וגיבשתי דעה. עכשיו, אני אשתמש בכמה מונחים, שאני אומרת אוכלי כל, אני מתכוונת לאנשים שאוכלים מוצרים גם מהחי וגם מהצומח. כשאני אומרת צמחונים, אני מדברת על אנשים שלא אוכלים בשר, עוף ודגים, אבל כן אוכלים ביצים או חלב או את שניהם. וכשאני מדברת על טבעונים, אני מדברת על אנשים שלא אוכלים שום מוצר מהחי, זאת אומרת לא בשר, לא עוף, לא דגים, לא חלב ולא ביצים. הטבעונים בעצם הם הצמחונים, כי ביצים וחלב לא צומחים על העצים, אז הם בעצם הצמחונים המוחלטים, גנבו להם את השם צמחונים, אז הם טבעונים. עכשיו, אנחנו שואלים את עצמנו, המחקרים בתזונה הם כל כך מבלבלים, פתאום אומרים לנו שזה בריא, פתאום אומרים לנו שזה לא בריא. אפשר להשתגע מהנתונים הסותרים. האם יש גוף ממש רציני שבדק את זה בצורה מבוקרת ולעומק, והשווה סוגי תזונה שונים, ובדק את זה לעומק, ומסתבר שכן. הארגון הזה זאת אגודת התזונה האמריקאית, זה ארגון התזונה הכי גדול בעולם. הוא נקרא בעבר American Dietetic Association, והיום קוראים להם ה-Academy of Nutrition and Dietetics. וזה ארגון תזונה בעצם המוביל בעולם, שהחליטו סוף סוף לעשות סדר במחקרים. ישבו ובדקו מחקרים על תזונה, כאשר הם ביצעו את הסקירה evidence-based, זאת אומרת תוך ביקורת מאוד קפדנית על הקריטריונים לסקירה, כדי להוריד הטיות על ידי חוקרים, שיש המון במחקרי תזונה. הגישה מבוססת ראיות נתנה סוף סוף בדיקה יסודית, evidence-based, מבוססת ראיות על המחקרים, והשוותה בין המחקרים השונים, והסיכום שלהם אחרי מעבר מאוד מעמיק וקפדני, מבוסס ראיות על החומר המחקרי בנושא התזונה, הוא כזה: תזונה מהצומח, אנחנו מדברים על תזונה צמחונית וטבעונית, אבל בעצם התזונה היא מבוססת צומח, plant-based, שאחר כך אני אסביר לכם מה היא בנויה, כי לא כל טבעוני הוא אדם בריא, כי טבעוני יכול לאכול רק צ'יפס וממתקים, וכמובן שהוא לא יהיה בריא, אלא מדובר על תזונה מהצומח שהיא בנויה בצורה טובה. אגודת התזונה האמריקאית, בסיכום
המעבר המאוד שיטתי על מחקרים יצא במסקנות הבאות, שתזונה צמחונית וטבעונית גורמת לסיכון נמוך הרבה יותר לחלות במחלות לב איסקמיות, התקפי לב, שזאת סיבת התמותה הראשונה בעולם המערבי ושנייה אצלנו, רמות נמוכות יותר של כולסטרול בדם, ירידה ביתר לחץ דם, שכיחות נמוכה הרבה יותר של סוכרת, שכיחות נמוכה הרבה יותר של השמנה, ושכיחות נמוכה יותר של הרבה סוגים של סרטן. אז זה ארגון אחד, והוא הראה בעצם שברגע שסוקרים מחקרים בצורה ביקורתית, אתה רואה שתזונה מהצומח מורידה את שכיחות המחלות הקשות שממנה רוב האנשים בחברה המערבית מתים. זה אומר גם מה זה מעלה בתוך העניין? כן, אני אחר כך אעבור על הכל. בהחלט, וגם על האם זה מספק מבחינה תזונתית, כי יש המון בעיות ושאלות כאן, ממש על הכל. עוד ארגון, קיים ארגון אמריקאי בשם קייזר פרמננטה, שהוא בעצם עם קופת חולים גדולה, אבל בארצות הברית זה בנוי קצת בצורה שונה, שהם גם עושים את הביטוחים, והם הקופה המובילה בנושא מדדי איכות. מנסים כל הזמן למצוא את השיטה של קבלת תוצאות בריאותיות הכי טובות, במינימום עלות. הם הובילו את הנושא, בארץ התחלנו הרבה אחריהם, ובשנה שעברה, 2013, ישבה קבוצה בכירה שם, עברה על סוגי התזונה השונים, לראות אם יש השפעה בריאותית, ולאור זה כתבו מאמר עדכון לרופאים, מה הם מצאו עם כל הרפרנסס, על מה הם מתבססים ואיך הם עשו את הבדיקה. המסקנה שלהם היא כזאת, מכל סוגי התזונה שהוצאו בעשורים האחרונים להורדת המחלות הכרוניות, הטובה ביותר היא תזונה מבוססת צומח. מה הם אומרים? מה זה תזונה מבוססת צומח? תזונה שמבוססת על מאכלים מלאים מהצומח, הימנעות מבשרים, מוצרי חלב וביצים, וממאכלים מעובדים. האוכל המעובד יש איתו הרבה בעיות, ורצוי להימנע גם ממנו, אז הכוונה למאכלים מלאים מהצומח, הימנעות ממוצרים מהחי, וממאכלים מעובדים. מסכמים שוב, מחקרים מראים שתזונה מהצומח מראה תועלת מול עלות. מדובר בהתערבות שמורידה השמנה, מורידה יתר לחץ דם, מורידה מדדי סוכרת, מורידה כולסטרול, היא מורידה את כמות התרופות שלהם נזקקים חולים כרוניים. כמו שאתם יודעים, לתרופות יש הרבה תופעות לוואי, ברגע שמורידים תרופות אנחנו מקבלים הטבה סוכרת, ויכולה להוריד את שיעורי התמותה ממחלות לב איסקמיות, סיבת התמותה הראשונה בעולם המערבי. לסיכום, כדי לקבל תוצאות בריאות טובות, רצוי כי הרופאים ימליצו לכל המטופלים תזונה מבוססת צומח, plant based, בעיקר לאלה עם יתר לחץ דם, השמנה, סוכרת, מחלות לב. אני אעבור בקצרה נושא. מחלות לב איסקמיות, מה שבלשון העם נקרא התקפי לב, חסימה בכלי הדם ללב. זה בסיכום של עבודת התזונה האמריקאית, שלצמחונים ולטבעונים יש שכיחות הרבה נמוכה של מוות מהתקפי לב, וההבדל נשאר גם כאשר מנטרלים דברים אחרים כמו משקל, כי צמחונים וטבעונים הם רזים יותר, וגם שמתקנים להמון פרמטרים אחרים כמו הרגלי עישון וכל דבר אחר. גם אם יהיה מדובר באחוזים בודדים, הדבר מאוד משמעותי, כי המון נשים חולים במחלות לב איסקמיות, אז גם 5% יהיה מספר עצום של אנשים, אבל בסקירה של עבודת התזונה האמריקאית הם גילו את הנתונים הבאים. לפי הנתונים המחקרים, אנחנו רואים שלצמחונים ותיקים, 5 שנים ומעלה, יש 24% פחות התקפי לב, ולטבעונים ותיקים, שימו לב, 57% פחות. שימו לב להבדל העצום בין טבעונים לצמחונים שחוזר לכל אורך בדיקת המאמרים, וההבדל ביניהם הוא פשוט הורדת חלב וביצים מהתפריט, הוריד לנו עוד 33% סיכוי לחלות בהתקפי לב. אז כך שאנחנו רואים שהטבעונים משיגים תוצאות הרבה יותר טובות מהצמחונים. סליחה, איך מבודדים בעצם במחקרים האלה את העניין של מודעות? כי צמחונים וטבעונים בהגדרה מודעים יותר תזונתית. זאת אומרת, יכול
יכול להיות, כמו שאמרת, שבאמת צמחונים טבעוני, אבל כל היום אוכל דברים שהם לא, נתת דוגמה של צ'יפס וממתיקים, אני יכולה למצוא דוגמאות כאלה. עושים כאן המון הערכות סטטיסטיות, כאשר מכניסים את כל הפקטורים, מעמד סוציו-אקונומי שמשפיע על מודעות, ספורט, עישון, כי זה פרמטרים שגם מראים על מודעות, ואחרי ניטרול כל הדברים האלה, למשל אנשים שעושים יותר ספורט ופחות מעשנים, הם יותר עם מודעות לבריאות, ובכל אופן, כשאתה מקזז לפרמטרים האלה, עדיין אתה רואה את התוצאה השונה בין הקבוצות של הצמחונים טבעוניים לבין האוכלוסייה הכללית. עכשיו, איך למשל מסבירים את הנושא של ירידה בהתקפי לב באמצעות תזונה מהצומח? אחד, שאנחנו מורידים הכנסת כולסטרול ושומן רווי בתזונה, כי בצומח אין בכלל כולסטרול, והגוף שלנו מייצר את כל הכולסטרול שהוא זקוק לו. כל תוספת מבחוץ לא טובה לנו. בצומח אין בכלל כולסטרול וכמעט ואין שומן רווי. בחי יש הרבה כולסטרול והרבה שומן רווי, שטובים לנו בכלי אדם. גם שומן טרנס הופך לכולסטרול והוא נמצא במזון מהחי וגם בשומנים מוקשים כמו במאפים. ובצומח יש המון דברים שעוזרים לנו להימנע מהיווצרות הפלק בכלי אדם. למשל, בצומח יש חומרים שמורידים היצמדות עשיות. חלק מהפלק האתרוסקלרוטי זה היצמדות עשיות. בצומח יש מרכיבים שמשפרים את תפקוד אנדותל כלי אדם, משפרים את התרחבות כלי אדם. יש אפקט נוגד דלקת בהרבה חומרים מהצומח, שזה גם חלק מהיווצרות הפלק בכלי אדם, ואנטי אוקסידנטים, גם חומרים אוקסידנטים גורמים לנזק לכלי אדם, אז ברגע שבצומח יש אנטי אוקסידנטים, זה גם מוריד את היווצרות הפלק. זה המאמר שאיתו התחלתי את כל המסע שלי, מאמר של קרדיולוג אמריקאי בשם דין אורניש, הופיע בלנצט, ומה שהוא עשה, הוא לקח אנשים חולי לב, עשה להם צנתור אבחנתי כדי לראות בדיוק מה החסימות שלהם בכלי הדם ללב בתחילת המחקר, צנתור אבחנתי בסוף המחקר, כדי שיהיו לו פרמטרים הכי אובייקטיביים, וחילק אותם באופן רנדומלי, כל אחד חילק באופן רנדומלי לשתי קבוצות, קבוצה שאכלה מה שהקרדיולוגים שלהם המליצו, וקבוצה שאכלה תזונה דלת שומן מהצומח, שהייתה קרובה מאוד לטבעונית, הוא הרשה להם מדי פעם איזה מוצר חלב דל שומן, אבל הם היו קרובים לטבעונות, אבל זו טבעונות מסוג בריא, של אכילת הרבה מזונות מלאים, ודל שומן, כאשר השומן בתזונה היה 10% ומטה, ואחרי שנה בדקו את שתי הקבוצות, בקבוצה שאכלה מה שהקרדיולוגים אמרו, הייתה החמרה בהיצרויות בכלי הדם, כי זאת מחלה מתקדמת. ופתרון למשל על ידי מעקפים בעצם לא פותר לנו משהו באופן קבוע. הוא עוקף איזה אזור אחד, כאשר המחלה ממשיכה להתקדם בכל כלי הדם בגוף. הנושא של התזונה בעצם פותר את מהות הבעיה. אז בקבוצת הביקורת, החמרה בהיצרויות. בקבוצה שעברה לתזונה דלת שומן מהצומח, ב-82% הייתה התחלת פתיחת היצרויות, כאשר זה בלט עוד יותר בהיצרויות הקשות שלהם, וכשישבו מבחינה סימפטומטולוגית איך מרגישים בשתי הקבוצות, בקבוצה שהייתה לביקורת הייתה עלייה בכאבים בחזה, שזה מה שמאפיין אנשים עם מחלות לב איסקמיה, ובקבוצה שעברה לתזונה הצמחונית דלת השומן, ראו שיש ירידה של 91% באירועים של כאבים בחזה. האנשים היו כל כך מרוצים, והקרדיולוג דין אורניש היה כל כך מרוצה שהוא המשיך עם המחקר הזה לעוד 4 שנים, ואז הוא פרסם בג'אמה ב-98, וראה שהתהליך נמשך ובגדול. בקבוצה שאכלה מה שהקרדיולוגים המליצו, הייתה המשך החמרה בהיצרויות, למרות שרוב הקבוצה הזאת קיבלה תרופות להורדת כולסטרול. בקבוצה שעברה לתזונה מהצומח דלת השומן, אף אחד מהם לא קיבל תרופה להורדת כולסטרול, והייתה המשך פתיחה בהיצרויות. בקבוצת הביקורת, יחסית לקבוצה שאכלה תזונה מהצומח דלת שומן, היו 147% יותר התקפי לב. שגם מבחינת הסימפטומים ראו הבדלים עצומים, וגם מבחינת כלי הדם. רופא נוסף, אמריקאי, שעוסק כבר שנים רבות בטיפול בחולי לב מאוד מאוד קשים באמצעות תזונה מהצומח, נקרא דוקטור אסלסטין.
הוא מטפל בחולים הקשים ביותר, וזה קרה לו במקרה. הוא התחיל לקרוא מאמרים וראה שתזונה מהצומח יכול להיות לה אפקט מאוד מאוד משמעותי על כלי האדם, ואז הוא ביקש מהקרדיולוגים במרכז רפואי גדול שהוא עובד בו לשלוח אליו חולים. מה קרה? שלחו אליו את כל החולים האנשים שאף אחד לא רצה לגעת בהם. אנשים עם גנטיקה הכי קשה, שכבר נכשלו להם ניתוחי מעקפים וכל הפרוצדורות, אנשים שבקושי הלכו, כאבים נוראים בחזה, את כל העבודים שכבר לקרדיולוגים לא היה מה להציע להם, שלחו אליו. וזאת הקבוצה שהוא עבד איתה, כאשר בשמונה השנים שקדמו למחקר לכולם היו אירועים של התקפי לב, 2.7 אירועים לאדם בשמונה השנים לפני המחקר, עברו לתזונה טבעונית דלת שומן, והוא עקב אחריהם באופן צמוד 12 שנים, כאשר לאף אחד מהם מהחולים הקשים האלה עם הגנטיקה הקשה לא היה אירוע לבבי אחד, וכשהוא עשה להם צנתור לאף אחד מהם לא הייתה התקדמות ביצרויות, וכמו שאמרנו קודם זאת מחלה מתקדמת, וב-70% נסיגה ביצרויות, בחולים הכי קשים. עוד דבר מעניין קרה, כאשר יש לנו יצרות בכלי הדם היא מופיעה בכל הגוף, אז כמעט כל הקבוצה הזאת של החולים הקשים סבלו מאימפוטנציה עקב יצרות בכלי הדם לפניס, כי גם שם יש לנו כלי דם קטנים, ובמהלך המחקר כולם חזרו, גם כלי הדם לפניס נפתחו, והאימפוטנציה של הקבוצה הסתדרה. זו דוגמה של חולה במחקר של דין אורניש, רופא מנתח, עבר התקף לב בגיל 44, עשה צנתור, ראו את הדבר הזה, זה כלי דם מרכזי ללב, נקרא LAD בלשוננו, ויש לו כינוי יוצר האלמנות, ביקשו נסתם, בדרך כלל זה לא נגמר טוב, וראו בצנתור את היצרויות האלה. ולא ניתן היה לעשות כלום, כי בגלל המיקום של הלזיה הזאת, לא ניתן היה לעשות לא ניתוח מעקפים, לא סטנד, לא בלון, לא ניתן היה לשפר גורמי סיכון, כי הוא לא ישן, לא היה שמן, לא סבל מיתר לחץ דם, לא סבל מסוכרת. ואז במקרה הוא שמע שדוקטור אסלסטין, שעובד איתו, עושה פרויקט חדש לחולי לב, נכנס לזה בכל העוצמה, עבר לתזונה טבעונית דלת שומן, ואחרי 32 חודשים, שבהם הוא הרגיש נהדר, עשו לו צנתור חוזר, ותראו מה קרה פה. כלי דם פתוח לחלוטין, מה שלא תראו בשום תרופה, אין תרופה שפתחת כלי דם ללב. אני אעבור עכשיו יותר מהר. כולסטרול באופן עקבי, זה מאגודת התזונה האמריקאית, תזונה מהצומח, צמחונית וטבעונית, מורידה רמות כולסטרול. בנושא של יתר לחץ דם, בצמחונים יש יתר לחץ דם נמוך יותר מהאוכלוסייה הכללית, ובטבעונים הרבה פחות יתר לחץ דם. תמיד הטבעונים משיגים את התוצאות הטובות ביותר. סוכרת, שכמו שאמרנו היא סיבת התמותה השלישית בארץ, מחלה קשה מאוד. כאשר אנחנו רואים שבצמחונים יש 50% פחות סוכרת, ובטבעונים, יש לי מחקרים שלא הכנסתי אותם לכאן, 62% פחות סוכרת. כאשר בודקים מה גורמי הסיכון להופעת סוכרת, במקום הראשון באופן עקבי, בשר ובשר מעובד, מעלים את השכיחות לחלות בסוכרת, וכל המרכיבים מעולם הצומח, אם זה ירקות, אם זה קטניות, אם זה סויה, מורידים סיכון לחלות בסוכרת. מה קורה כמו קודם? כאשר אנחנו כבר חולים. לא מנעתי את הסוכרת, ויש לי כבר סוכרת. זה מאמר שהתפרסם ב-2006 בכתב עת רפואי מוביל לסוכרת, דיאבטיס קר. לקחו חולי סוכרת, חילקו אותם באופן אקראי לשתי קבוצות. קבוצה אחת קיבלה את התזונה הכי טובה שקיימת היום לחולי סוכרת, שהיא התזונה המומלצת על ידי אגודת הסוכרת האמריקאית. קבוצה שנייה עברה לתזונה טבעונית דלת שומן. ובדקו בסיום המחקר איזה תוצאות שתי הקבוצות השיגו. שימו לב, אלה שעבדו לפי אגודת הסוכרת האמריקאית באמת השתפרו. זה מדד הסוכרת, אפילו שיורד בקצת המוגלובין A1C, זה מראה מדד ל3 חודשים של איזון סוכרת, באמת השתפר להם. זה נחשב שיפור ממש משמעותי. מה קרה בקבוצה הטבעונית דלת השומן? שיפור של 3.2 מהקבוצה השנייה. שיפור הרבה יותר טוב מהתזונה הכי מומלצת היום לחולי סוכרת. מה קרה מבחינת המצב של הזדקקות לתרופות? גם בקבוצה הזאת הזדקקו פחות לתרופות, אבל שימו לב בקבוצה
טבעוני דלת השומן, 43% יכלו להוריד את התרופות לסוכרת. אז גם אחרי שיש סוכרת, אנחנו רואים הטבה באמצעות תזונה טבעונית, למרות שהיא לא מגבילה את הסוכרית, עובדת באמת על דגנים יותר מלאים, אבל אין כאן את ההגבלה שיש בקבוצה השנייה. לגבי השמנה, שכמו שאמרנו, היא בעיה קשה, מעלה תחלואה, בעיה שהיא בארץ הפכה ממש למכת מדינה, וכמו שאמרנו, הגענו למקום 5 בעולם בהשמנת ילדים. ותמיד אומרים לנו שזה סוכרים ומאפים ובצקים ורק סוכר מעלה את ההשמנה. אבל מסתבר, כאשר אגודת התזונה האמריקאית בדקה את זה, וגם המוני מחקרים, שהשמנה קשורה לאכילת בשר. זה פקטור שהוא לא פחות משמעותי ואולי יותר מהסוכרים. מתוך אגודת התזונה האמריקאית, בסיכום מעבר על מחקרים, BMI, מכירים את המונח? שזה מדד ההשמנה, Body Mass Index, גדל ככל שתדירות אכילת הבשר עולה. באנשים שהם צמחונים במשך 5 שנים ומעלה, יש 70% פחות השמנה. שימו לב למספר, 70% פחות השמנה. כאשר אנשים שאוכלים הכל נמצאים ב-BMI הגבוה ביותר, טבעוניים ב-BMI הנמוך ביותר, הכי פחות השמנה, ושאר הצמחונים הם באמצע הסקאלה. אני מקווה שלא הספקתם לראות. מה אתם חושבים משמין יותר, בשר בקר או בשר עוף? בקר, טעיתם. אז ככה, זה אחד המחקרים, יש לי המוני מחקרים. מחקר ענק, 373,000 משתתפים, באמת אישרו את זה שיש קשר מובהק בין צריכת בשר להשמנה. ובדקו, עוף, בשר, מה יותר? בשר אדום הזה. השפעת צריכת העוף על מסת הגוף נמצאה חזקה יותר מאשר צריכת בשר אדום, טרי או מעובד. גם אחרי שנטרלו לכל המשתנים, ואפילו סך הצריכה הקלורית ליום, הסתבר שבתזונה טבעונית אנחנו שורפים יותר קלוריות ופחות עוברים את זה כשומן. אבל למה עוף כל כך משמין ומשמין יותר מבשר אדום או מעובד? אוניברסיטת קמברידג' פרסמה מחקר שהראה מה הסיבה. כמות השומן בעוף עלתה באופן משמעותי לאורך השנים, כי פיתחו זן שתוך זמן קצר מגיע למשקלים אדירים, ולמשל באירופה ב-1970 8% שומן בעוף. מה היה ב-2004? 23% שומן בעוף. זה קשור לאיכות הבשר שהיום נמצאת. היום זה עקרונית, הבשר היום לא באיכות יותר טובה. לא, זה הייתה יותר טובה. אז פחות שומן. פחות שומן. ומה שקורה היום שזה זן העוף העולמי, זה יתפרס לכל העולם. אתה לא תשיג עוף שהוא יותר. זה הסיבה העיקרית, לא? מה? זה הסיבה העיקרית של בשר, בכלל אכילת בשר היום שהיא יותר גרועה מאשר פעם. זה לאחוזי שומן, אבל יש פקטורים במהות הבשר שמזיקים לנו לבריאות, אני תכף אתייחס לזה. גם החלבון מהחי פחות בריא לנו, גם הברזל מהחי פחות בריא לנו, תכף אני אתייחס לזה, אם אני אספיק. אוקיי. זה בטח קשור גם לגידול שלהם, לא, לא רק. גם זה, אבל גם למהות העניין שכנראה לא מתאים לנו לגוף, תכף אני אתייחס לזה. החוקרים מציינים את אחוזי השומן הגבוהים בעוף כאחד הגורמים המשוערים לעלייה בהיקף ההשמנה בעולם המערבי. ומספרים לנו תמיד שאם נוריד את האור לא יהיה שומן, לא נכון. הוא מצוי בכל אברי הגוף בהשמנה בדרגה כזאת, בעיקר ברגליים, אבל מסתנן לכל השרירים ולכל האיברים. כאן זו תמונה שפשוט מראה לנו מה הסיבה. זה עוף בעבר, בגיל 4 חודשים. שימו לב, שקל קילו. זה עוף היום בתעשייה, בין 40 יום. מה שהפעם גוזלון כזה קטן, זה בין 40 יום, שוקל 2.7. לא פלא שעוף כל כך משמין, ואלה הזנים היום בתעשייה. הגענו לנושא הלא מלווה בבא, שהוא סרטן, שהוא בארץ הבעיה המרכזית, כי בארץ זה סיבת התמותה הראשונה, בניגוד לרוב העולם המערבי. וזה שוב סיכום מעבודת הסקירה המדוקדקת של עבודת התזונה האמריקאית, שלצמחונים ולטבעונים יש שיעורי סרטן הרבה יותר נמוכים. וזה בעיקר בולט בסרטן המעי הגס וסרטן ההרמונית, אבל גם בהרבה סוגים אחרים של סרטן. שתראו סדר גודל, שזה לא 2% או 1%, שגם זה משמעותי. אחד המחקרים, ויש לי עוד הרבה כאלה, שבדק
מעל 34,000 אנשים. לאנשים שאכלו הכל בהשוואה לצמחונים וטבעונים, היה 88% יותר סרטן המעי הגס. תקלטו את המספר. 88% יותר סרטן המעי הגס. סרטן ההרמונית, 54% יותר. זה אחוזים עצומים. אפשר באמת להוריד תחלואה על ידי אכילת מזון מהצומח, להוריד תחלואה באמת במחלות הקשות שכולנו סובלים מהן. זה דוח קרן מחקר הסרטן העולמית, שירקות ופירות מגנים מהרבה סוגים של סרטן, גם גדנים מלאים. ולעומת זאת, לעומת המרכיבים מהצומח שאנחנו רואים שקשורים להורדת סרטן, אנחנו בהרבה מחקרים, זה חוזר על עצמו, רואים שבשר אדום ובשר מעובד באופן עקבי קשור לסרטן המעי הגס, בחלק מהמחקרים גם לסרטן השד. מוצרי חלב באופן עקבי קשורים למחקרים לסרטן שקשור להורמוני, ובעיקר לסרטן ההרמונית בגברים. אז מוצרי חלב קשר לסרטן ההרמונית בגברים, גם לסרטן השחלות וסרטן השד. בשר אדום ומעובד, הקשר ההדוק החוזר על עצמו, סרטן המעי הגס. זה למשל מחקר על מעל 20,000 גברים, ככל אלה שאכלו מעל 2.5 מנות מוצרי חלב ליום, יחסית לאלה שאכלו חצי מנה ומטה, 34% יותר סרטן ההרמונית. אנחנו רואים באופן עקבי צריכת חלב מעלה סרטן הרמונית, שזה סרטן הראשון בגברים. מה עם עוף? מחקר ענק אירופאי עשוי בקפידה, קוראים לו אפיק, 411,000 משתתפים, 8.5 שנים. קשר הדוק בין עוף, בין צריכת עוף, לסרטן הבלוטות בשם לימפומה. החוקרים מתלבטים מה הסיבות לזה, אבל הקשר הוא מאוד מובהק. למה עוד קשור בשר עוף? לעלייה בסרטן שלפוחית השתן. אלה שאכלו 5 מנות עוף לשבוע, שזה הישראלי הממוצע, כולל הילד הישראלי הממוצע, 50% יותר סרטן שלפוחית השתן. מה אם אנחנו כבר חולים בסרטן? נראה שהאחרנו את המועד ושינוי תזונה לא יזיז לנו כלום, ומסתבר שאפילו שכבר חולים, השינוי התזונתי משפיע על הריפוי. כאן זה מאמר לדוגמה על סרטן ההרמונית בגברים, אבל יש לי מחקרים גם על סרטן השד וסרטנים אחרים. התפרסם ב-2005 בכתב עת מרכזי לאורולוגיה. לקחו גברים חולי סרטן הרמונית מוכח, חילקו באופן אקראי לשתי קבוצות. קבוצה שלא שינתה תזונה וקבוצה שעברה לתזונה טבעונית דלת שומן. ואחרי שנה ראו מה קרה. אחד מהקבוצה שלא שינתה תזונה, 12% נאלצו לעזוב את הקבוצה כי מצבם כל כך החמיר, שלא הייתה ברירה אלא להתחיל להם טיפולים כמו פריקת הרמונית ופרוצדורות אחרות. בקבוצה עם התזונה הטבעונית, אף אחד מהם לא נזקק לשום טיפול. כאשר בדקו את האנשים שנשארו, ראו שבקבוצת הביקורת שלא שינתה תזונה, מדד סרטן ההרמונית שנקרא PSA, Prostate Specific Antigen, עלה, מה שמראה שגם אלה שנשארו בקבוצה, הסרטן שלהם בהתקדמות. מה קרה בקבוצה שעברה לתזונה טבעונית? ה-PSA ירד, מה שמראה שהסרטן שלהם בנסיגה. עשו עוד משהו. לקחו את נוזל הדם של שתי קבוצות החולים, וטפטפו על תאי סרטן הרמונית שמשמשים לבדיקת תרופות. כן? רואים איזה תרופות הורגות את תאי הסרטן האלה, ואיזה תרופות לא. וטפטפו את הדם של אלה שלא שינו תזונה, הדם שלהם הצליח להשמיד 9% מתאי הסרטן. הקבוצה השנייה, הקבוצה שעברה לתזונה טבעונית, הדם שלהם הצליח להשמיד 70% מתאי הסרטן. אז אנחנו רואים שנוזל הדם של הקבוצה ששינתה תזונה לתזונה טבעונית דלת שומן, הצליח להשמיד כמעט פי 8 יותר תאים מאשר נוזל הדם ללא שינוי תזונתי. אני אעבור למחלות כליה, שזאת סיבת התמותה החמישית בארץ, וכמו שאמרתי, המון אנשים מגיעים לדיאליזות, יותר מפי 2 נזקקים לדיאליזות ב-20 השנים האחרונות. מסתבר שבעולם המערבי אנחנו צורכים המון חלבון, יותר מדי חלבון, והחלבון הזה מזיק לנו, הוא עובר פילטרציה בכליות ומזיק. וכאן סיכום של עבודת התזונה האמריקאית, שצריכה גבוהה לאורך זמן של חלבון יכולה לגרום לפגיעה בכליות, אצל אלה שהכליות תקינות, ולהחמיר מצב כלייתי אצל אלה עם מחלת כליה.
ואנשים שכבר חולים הראו שדיאטה טבעונית שמבוססת על חלבון סויה מספקת מבחינה תזונתית ומאיטה בדרך כלל את התקדמות המחלה הכלייתית. מה הנושא הזה? אוסטאופורוזיס, עצם. אז אומרים לנו, אנחנו שומעים מאז שהיינו ילדים, שכדאי לאכול הרבה מוצרי חלב כדי לחזק את העצמות ושלא יהיו לנו שברים בעצמות, הרבה 3 מוצרי חלב ליום. ותראו את הגרף הבא שקוראים לו פרדוקס הסידן. בדקו במדינות שונות בעולם צריכת סידן במוצרי חלב לעומת שברים בעצמות. וכמו שלימדו אותנו, ציפינו שככל שצריכת הסידן ומוצרי החלב עולה, מספר השברים בעצמות ירד. ומה שמסתבר שזה בדיוק להפך. ככל שצריכת הסידן ומוצרי החלב עולה, מספר השברים בעצמות עולה. מה הסיבה? מישהו יודע? זה תהליכים שלוקח את הסידן מתוך עקרונית, החברה המערבית אוכלת כל כך הרבה סידן, אז למה לכולם יש אוסטאופורוזיס וכל האנשים עם אוסטאופורוזיס וצריכות כדורי סידן? אנחנו מקבלים המון סידן, יותר ממה שצריך. הסיבה היא שסידן הוא לא הפקטור העיקרי שקשור לבניית העצם, כי צריך חוץ מהסידן גם חומרים בוני עצם שיכניסו את הסידן לעצם, כי הסידן יכול להיכנס ולברוח החוצה בשתן, מה שקורה במוצרים מהחי. מה אנחנו צריכים לבניית עצם? פעילות גופנית, ויטמין D שקשור לחשיפה לשמש, אבל גם ויטמין K. חשוב מאוד, גורם בונה עצם חשוב. איפה הוא נמצא? מישהו יודע? רק בירקות ירוקים ועלים ירוקים. מי שאוכל רק חלב וביצים ולא אוכל הרבה עלים ירוקים וירקות ירוקים, אין לו מספיק ויטמין K, לא תהיה לו בניית עצם. דבר נוסף, ויטמין C. ויטמין שחשוב מאוד לבניית חלבון העצם, שנקרא קולגן. אם אין חלבון בעצם, גם לא ייכנס סידן. איפה נמצא ויטמין C? רק בפירות וירקות טריים, אפילו בבישול זה נהרס. אז מי שלא אוכל הרבה פירות וירקות טריים, לא תהיה לו בניית עצם, הוא לא יבנה את הקולגן. אשלגן ומגנזיום, גם חומרים שקשורים לבניית עצם, נמצאים באחוזים הרבה יותר גבוהים בצומח ומעט מאוד בחי. אז ברגע שהם מבססים את התזונה על החי, הרמה שלהם תהיה נמוכה, ולא תהיה לנו בניית עצם. איזופלבונים זה חומר שנמצא בסויה, שאחר כך אם יהיה לי זמן אני אדבר על הסויה ועל השם הרע שיצא לה לא בצדק, היא אחד החומרים הכי בריאים. האיזופלבונים שבסויה הם גם חומרים בוני עצם. שימו לב מה לא טוב לנו לעצמות, לא מלח, לא קפאין, לא עישון, לא עודף חלבון. יכולה להתייחס גם לנושא של סויה? כן, יש לי מלא שקפים על זה, אם אני אספיק. אני לא יודעת אם תרשו לי לגלוש מאחורי הזמן. אוקיי, עכשיו אני אעבור נורא מהר. מזון מהחי מעלה תגובה דלקתית, הוא גורם לדלקת כרונית, הוא מפעיל תאי דלקת שנקראים מונוציטים, והוא גורם להפרשת חומרים מעוררי דלקת. אז אנחנו נמצאים כל הזמן באיזשהו מצב דלקתי קל. כאן במחקר הראו שבשר ומזון מעובד מפעילים רצפטורים שקשורים לדלקת. מזון מהחי שמכיל שומן רווי מעלה אסתמה, אני אעבור עכשיו מהר, מעלה פי 2 אבנים בדרכי המרה ואבנים בדרכי השתן, טיפול לדלקת מפרקים רומטואיד ארתרייטיס באמצעות תזונה טבעונית, מאוד מאוד מוצלח. ועכשיו הגעתי לשאלה שאחרי שקראתי את כל המחקרים האלה, ושאלתי את עצמי מה יש לאכול, ואמרתי, בטוח יהיו לי חסרים תזונתיים, כי חסרים כאילו המון דברים בצומח. ואולי חסר סידן וברזל וחלבון ואני אמות מחסרים. וכאשר בדקתי, ברגע שבונים את זה נכון וזה לא בעיה גדולה, כאן זה לא מה שאני החלטתי אלא אגודת התזונה האמריקאית, שהיא, כמו שאמרנו, הארגון המוביל בתזונה, אחרי סקירת החומר, דיאטות צמחוניות או טבעוניות הבנויות כהלכה, לא כל היום לאכול רק צ'יפס, הן מספקות מבחינה תזונתית. ומתאימות לבני אדם בכל שלבי החיים, מתאימות לנשים בהיריון, מתאימות לנשים מניקות, מתאימות לתינוקות, מתאימות לילדים, מתאימות לבני נוער ומתאימות לספורטאים. ודרך אגב, גדולי הספורטאים, יש לנו קבוצה שלמה של אנשים טבעוניים, זה משפר ביצועים ספורטיים,
למנגנונים. גם עושים בדיקות B12. תכף אני אסביר לכם B12, זה הדבר היחיד שטבעוני נזקק לו, וזה קשור לאורח החיים המודרני, אז אני עכשיו אעבור מהר. גם אגודת התזונה, גם האיגוד הישראלי לרפואת ילדים ראה שמשהו קורה בארץ, יש איזה טרנד טבעוני, מוסרי, ומלא תינוקות וילדים עברו לטבעונות, ושאל האם זה לא מסוכן מבחינה תזונתית, יהיו להם חסרים, ישבו ובדקו, והמסקנה, דיאטה צמחונית כולל טבעונית, הנצרכת בצורה מושכלת, יכולה לספק את כל הצרכים התזונתיים, מינקות עד זקנה. ויש להם הסבר מה לתת לתינוקות, אבל ברגע שבונים את זה נכון, הגדילה היא תקינה, ואין שום בעיה. להפך, ילדים ובני נוער צמחוניים וטבעוניים, אנחנו רואים בהם הרבה יתרונות. הם מקבלים בתזונה פחות כולסטרול ושומן רווי, יש להם פחות כולסטרול גבוה בדם, יש להם פחות השמנה, הם צורכים יותר ברזל, סיבים תזונתיים, ויטמינים, פחות אוכלים מזון מהיר וחטיפים וממתקים, אז אנחנו רואים הרגלי אכילה הרבה יותר טובים בקבוצה הזאת, ובריאות טובה יותר. זריז על הסויה, יצא שם נורא רע לסויה, כאילו יש בה הורמונים, והם יגרמו לנו להתבגרות מוקדמת ולכל מיני תופעות, ומסתבר שהתופעה היא בדיוק הפוכה, אני קצת אעבור מהר על זה. הסויה מכילה חומר שנקרא פיטואסטרוגן. זה דומה לאסטרוגן שלנו, אבל זה אסטרוגן של הצומח. האסטרוגן הזה צריך להיקשר לקולטן כדי להפעיל, ומסתבר שהפיטואסטרוגן שנמצא בסויה, באיברי המין, הוא נקשר אבל הוא לא מצליח להפעיל, כי הוא לא אותו דבר, ואז הוא בעצם גורם מגן. כי כשיעבור עכשיו אסטרוגן בדם, לא יהיה לו למה להיקשר, ולכן אנחנו רואים שצריכת מוצרי סויה מורידה השפעה הורמונלית, ומורידה סרטנים שקשורים להורמונים. לעומת זאת, הפיטואסטרוגן לקולטן בעצמות ובכלי הדם, הוא כן קצת מפעיל, אז הוא בונה עצם ושומר על כלי הדם מהתקפי לב. ולכן מה שאנחנו רואים, שמחקרים בבני אדם, כולל בתינוקות, אין קשר להתפתחות מינית מוקדמת, לא פוגע במצב הגבר ובפוריות הגבר, למרות כותרות שהיו בעיתון ידיעות אחרונות לפני כמה זמן על סמך מחקר על 5 טבעונים. איגוד הסרטן האמריקאי ב-2012 אומר שלמרות כל הדעות הקודמות, שדרך אגב היו מבוססות על מחקרים בחולדות שרגישות לאסטרוגנים, ועל סמך זה בנו את כל התיאוריות נגד הסויה. 2012, איגוד הסרטן האמריקאי מתקן את כל הזה. ישנן עדויות מצטברות לפיהן צריכת מוצרי סויה מסורתיים כמו טופו, מורידה את הסיכוי לסרטן השד, ההרמונית ורירית הרחם. בדיוק הפוך, השפעה אנטי-הורמונלית. גם סרטנים אחרים. גם בסויה יש מזון מעובד. אנחנו מעדיפים תמיד בכל סוגי הזה מזון לא מעובד. טופו נחשב למזון לא מעובד כי זה איגוד מסורתי, אין לו את הנזקים של המזון המעובד. גם בתוך זה טבעול... לא, עדיף לא. ככל שאת אוכלת מזון פחות מעובד, מצבך יותר טוב. כי שימי לב, אם נתחיל לקרוא מה יש שם במזון המעובד. שומנים מוקשים, וסוכר, ומלח, וכל מיני אי למיניהם, וכל מיני דברים. המזון המעובד לא בריא לנו. לא בריא לנו. מה לגבי חלב סויה? חלב סויה זה נחשב למזון לא מעובד, אבל שוב, עדיף למשל את חלב הסויה שאני שותה של אלפרו, שהוא פולי סויה ומים בלבד, בלי סוכר וכל הדברים הנוספים, כי גם חלב סויה שהוא לא מעובד אפשר להכניס עוד כל מיני חומרים שהם מיותרים לנו. מחקרים רבים קושרים את הסויה גם על הגנה על הלב וכלי הדם ובניית עצם. בקיצור, אין השפעה מזיקה בצריכת 3 מנות של סויה לאורך כל החיים, דווקא חיובי, מוריד סרטן הורמונלי, מוריד התקפי לב, משפר בריאות עצם. פורמולות על בסיס סויה, גם, אני לא אכנס לזה. כאן זה משהו...